אנחנו כאן עם עוד שבוע של It Girls שהסתיים. עוד מעט דנה זרמון תזרום אלינו לאולפן, יהיה כיף. נדבר גם עם עורכת האתר האינטרנט של החבורה על כל מה שקורה שם, וקורה הרבה. גם עמותה קרליין חטף את הבנות וייצר ליין איפור חדש תחת השם It Girls. עוד מעט נרחיב על הכל, אבל אנחנו מתחילים כמובן עם סיכום של כל מה שהיה לנו השבוע. שצפצפת. את מבינה למה אני לא רוצה רישיון? כי אם אני הייתי עכשיו בשביל פגועה מצפצפת, הייתי משתגעת. טה-טה-טה-טה. אומייגאד. המשרד היה מאלף, מאלף, מאלף. עכשיו כשיש לנו משרד, בא לי שנעשה פרויקט משותף ראשון, שיהיה לנו באתר. מחירה, לא למטרת כסף, פשוט את הרווח נתרום. אם מישהי צריכה עזרה, זה היה מדהים. זה השיתוף פעולה של כולנו, זה היה חבל על הזמן. תקשיבי, למה שלכם צריך להרגל לך מחר בבוקר, פגישה בוויינט. יודעת מה זה אומר? שאת יושבת עכשיו, את והחברות שלך במכינות, פרזנטציה לפנים. בוויינט. מעוניין לשמוע מה יש לנו להציע. כאילו, יש דברים כאלה? אני עייפה, אני לא חייבת כל פעם לצרוח ולהיות שמחת חיים בשביל להראות שאני לא. את לא צריכה לצרוח. אם מפריע לך משהו, תגידי. אני מרגישה סוג של צביעות. היא זרקה את הקלף הזה, ואז דעת, ואז השן מתחיל להתפזר בחדר. בנות. צבוע, זה משהו שלא שמעתי בחיים. בשלב הזה הייתי אש. שוגי, תקשיבי. לא, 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 די. חלס, רוצה ללכת. אני כעסתי על עצמי. כעסתי על עצמי שהגעתי. כעסתי על עצמי שהייתי שם. שוב פעם קרה מצב. בן אדם הזמין אותנו הביתה, בן אדם השקיע מכספו, בן אדם בא וקנה, לא משנה מה היא עשתה ואיזה אירוע. גברת אבישג אוהבת לעשות דרמות. היא הורסת לדנה את המסיבה, היא הרסה אצלי את המסיבה. פשוט זה נמאס. היה שבוע מהממוש, ועכשיו באולפן ההיט גרל דנה זרמון. מה קורה, דנה? מה קורה, מור? אני מעולה, תגידי, איך חיי הזוהר עד כה? מוזר, מעניין, כיף, כיף גדול האמת. אז את מצליחה ליהנות? כן, האמת שכן. יופי, אני שמחה לשמוע, את נראית מהמם, את נראית ממש איט גרל. די, תמשיכי. טוב, לגולשים שלנו יש המון שאלות בשבילך, מוכנה? יאללה. איך זה שאתן כל כך שונות ועדיין מסתדרות זו עם זו? אני חושבת שזה שאנחנו כל כך שונות זה מה שגורם לנו להתחבר כל כך אחת לשנייה, כי בגלל שהכל זה תהליך מאוד ראשוני לכולנו, אז אנחנו נורא מקבלות אחת לשנייה, נורא רוצות להכיר ולהקשיב אחת לשנייה, גם מתוך המניע של באמת הצלחה ולהביא משהו מעניין לאתר, וגם כדי באמת לתת צ'אנס לכל אחת מבחינה יותר חברית. מה עושים כדי להיות It Girls? כאילו, צריך לעשות איזה שינוי באופי, בלבוש, תספר לנו את הסוד. אני לא חושבת שצריך לעשות שינוי באופי, אני חושבת שפשוט צריך שתהיה המון קבלה עצמית וגם הבנה של מה את אוהבת בעולם הזה. אם זה איזשהו טרנד מאוד ספציפי שהוא מרגיש לך את, אם נגיד יש לך ממש אהבה למשבצות, את נורא cowgirl כזאת ונורא אוהבת את כל הווייב הזה, לכי עליו, אופי על זה, אין כלל אחד ללהיות It Girls, אבל הכי חשוב זה באמת להיות את ולא לפחד להביע את עצמך. ומאיזה אייקון אופנה את שואבת הכי הרבה השראה? אני מאוד מאוד אוהבת את עולם האופנה העולמי, הגלובלי, ויצא לי להכיר דרך האינסטגרם בלוגרית שנקראת דניאל ברנשטיין, מאוד ממליצה עליה אגב. ישראלית? האמת שהיא נולדה בישראל, ובתור תינוקת עברה לניו יורק והיא גדלה שם, וזכתה בעיר המדהימה הזאת שאני מאוהבת בה. גם אני ניו יורק. אין על ניו יורק בעולם. ופיתחה את כל העולם הבלוגינג שלה, והיא היום מאוד מאוד מצליחה, והיא גם מאוד מאוד מעניינת. טוב, עכשיו נעבור לשאלון אסוציאציות, מוכנה? כן, יאללה, מלחיץ. תעני לי כזה זריז, אבוש. אוהבת אותו. אינסטגרם. 20,000 עוקבים, אהבה. גיא, חיים שלי. כסף. צריך, אבל לא הכי חשוב. בלוג. מושא החיים שלי כרגע, כולם לעקוב, dandizy.com. It Girls COIL. כולם לעקוב, אני גם שם. מספריים. וואו, בחיים לא נוגע לי בשיער. תודה רבה רבה, דנה. שיהיה לך המון המון בהצלחה. תודה אנחנו. לכם. אנחנו יכולים להיפגש עוד מלא מלא מלא. Yeah. ועכשיו אנחנו עוברים אל עמדת האיפור, כי מעכשיו It Girls זה כבר לא רק סדרה ולא רק אתר, זה גם ליין של מוצרי איפור, ככה זה עם התהילה הבאה או תהילה. אנחנו היינו שם כשהבנות פגשו את מאפר העל עומר אסף, וניסו להגיע להחלטה אילו צבעים מתאימים לכל אחת מהן. It Girls מגיעות לבחור את הצבעים לסדרת האיפור החדשה שהן בשיתוף עם חברת קרליין. רגע לפני פגשנו אותן כדי להבין איך מסתדר איפור על הפנים בזמן שהן רבות ביניהן.
וצבועה זה משהו שלא שמעתי בחיים. אני לא אמרתי לך שאת... ואמרת לי צבועה, בעקיפין, אבל אמרת לי צבועה. זה לא קשור. אני לא הייתי מאופרת בזאת, אבל זה בסבבה. זה מקרב אותנו, הריבים. נכון. זה לא מרחיק. סבלנות, סבלנות, סבלנות. כאילו, לספור עד עשר, לספור עד עשר. וגם... אני עד עשרים. אז עד שאבישג תלמד לספור עד 20, שלוש הבנות נפגשות עם עומר אסף, להחליט מה הצבעים של הלק והגלוס שיישאו את שם הסדרה. אתם בוחרות לק אחד שיהיה שלכם וגלוס אחד שיהיה שלכם. אני לא יכולה. אני לא יכולה, אני גם לא יכולה. לא, אני רוצה את זה, ואת זה, ואת זה. זה יותר קים. לא, אין מצב. שוקי, בבקשה, פעם אחת, ציפורן אחת, זה יורד, זה לא עכשיו קעקוע. זה צבע שלא מתאים לי, זה לא מתאים לי. תראי, זה מאוד מתאים לך. מה אתה חושב? תראי, אם את בהירה, את צריכה תמיד לחשוב על כיוון יותר של גוונים שיהיו חזקים. שיזוף תמיד מקפיץ את כל הצבעים של הלאקים. זה שלי. מה, מה? כן, נראה לי נלך על... סיימנו לאקים? מוכנות לגלוסים? מתחילים מהאמצע, קצת מריחה, לא צריך להמיס המון, ויוצאים לצדדים. קין יכולה להיות גם הכתום, גם האדום, ואני גם חושב שהסגול על קין. אמן. יש פנינים בעצם קצת כחולות שגורמות לחיוך להיות לבן יותר. בהמלצה שלך? כן. אני אלך על זה. Oh, make me over. אז הבחירה הגורלית נעשתה, אבל היום של האיט גרלס לא ייגמר בלי איזה שיעורון קטן למה בשום פנים ואופן לא עושים, מאת עומר אסף. כל פעם שאת באירוע צריכה לחשוב, ללכת למקום הכי סייפטי באיפור. לא לנסות דברים חדשים לפני אירוע. אם את שמה הרבה סומק וכאלה, אז תפדרו לפני הסומק. שימר יותר מדי, זה טעות מאוד מפוצה. השפתון שלא מקפידים למלא את הבפנים, ואז את מחייכת ורואים שכאילו השפתון כבר לא במצב טוב. כמו שבטח שמתם לב, אין בהרכב חסר, אדל לא הגיעה לפגישה, ואף אחת מהחברות כאן לא מוכנה לקבל החלטה בשבילה. אתם אומרות, עדיף לא לבחור לאדל, שהיא תבחר לך. אני מאמנת, אני מאמנת. לקימי תסלח אם נבחר. מעניין למה. אני לא בן אדם בריא. אני יכולה לחבר שלא פה, באמת. אם אין סלפי זה כאילו לא קרה. רוצה להיות האיטגרל הבא? אם יש לך שיק מטורף, סטייל וכמויות ותמונות מאלפות באינסטוש, אנחנו רוצות אותך כאן באתר. אז איך הופכים להיות איטגרל? בוחרים את הלוק הכי מארץ שיש לך בארון, מציינים רקע מושלם, מעלים לאינסטוש ומתייגים השטג איטגרלס. כל זוכה תקבל כתבה עליה בבלוג שלנו בסופי שבוע, וגם מארז מוצרים מפנק של קרליין, ותיק איפור שכל איטגרל אמיתית חייבת. אז יאללה, תתחילו לפלטר ולתאג השטג איטגרלס, ואם כבר קפצנו לאינטרנט, אז האתר של בנות צובר תאוצה, בלוגים חדשים צצים כל יום, הטיפים של הבנות מושכים עוד ועוד עוקבים חדשים. ואיתנו נמצאת עכשיו נועה ברקוביץ', העורכת של האתר, שתספר לנו מה עוד חדש ומעודכן שם. היי אוש נועה. היי מור, מה נשמע? מעולה, מה קורה? טוב, קודם כל אני שמחה לספר שלמרות כל הצילומים לשערים ולטלוויזיה, הבנות עדיין הספיקו לכתוב אחלה כתבות לאתר, ולהגיב לגולשים, אז באמת כל הכבוד להן. נכון. מבחינת צעים באתר, השבוע הגולשים שלנו ממש אהבו את המבחן שבודק את מה שכולנו רצינו לדעת. איזו איטגרלת. אני יכולה לספר שלי שהיא יצאה דנה, אבל די. חשוב מכך, לדנה יצאה דנה. אז המבחן שלנו באמת עובד. מעניין מה לי את זה. באמת מעניין, כדאי לך גם לנסות. אני אנסה. כי זה מבחן ממש ממכר ועשיתי על זה רפרש. עוד משהו שהגולשים שלנו אהבו במיוחד, היא הפקת בגדי הים עם קין, שחשפנו לראשונה השבוע. אני גם ראיתי את זה. ראית? כן. אין ספק שקין נראית שם מדהים. אז במידה ולא יצא לכם לחזות בפלא, כנסו במיידי לאתר itgirls.co.il ותבינו על מה כולם מדברים. ולקראת סיום מור, אני יכולה לגלות לכל מעריצי אדל שבסופה שקרוב ונזכו לכתבת אופנה שמלמדת אותן איך להתלבש בדיוק כמו הבחורה המדהימה הזאת. כן, גם לי בא להיכנס לארון של הבאתה. לכולנו. הכתבה תכלול אקססוריז, אבל היא לא תכלול את הדירה המאלפת של אדל. אז שתדעו שיהיה פה תיאום ציפיות. ולגולשים היקרים שלנו, ובעיקר לגולשות, אם אתם מרגישים שאתם לא יכולים להתאפק עד הכתבה או הפרק הבאים, אתם מוזמנים לעקוב אחרי הבנות מסביב לשעון בעמוד הפייסבוק או באינסטגרם שלהן. פשוט חפשו את האתר שלנו ותצטרפו לכל הכיף אונליין. טוב, אני כבר עוקבת. אז נועה, תודה רבה לך. עוד נמשיך לקבל ממך עדכונים גם בהמשך. זהו חברים, זו הייתה מהדורת היט גרלס שלנו להשבוע. בשבוע הבא עוד פרקים חדשים והסיפורים ממשיכים להתפתח.
אבל לא ניפרד מכם בלי לתת טעימה קטנה ממה שצפוי בהמשך, שיהיה אחלה סוף שבוע, נשיקות. איזה יפה, יפה. אני בתוך זה ואני מסתכלת על עצמי ואני כאילו... בא לי כבר, כאילו, בא לי לראות אותו שובר את הכוס, ובא לי לנשק אותו אחרי זה, ואני שם. סינדרלה, אגדות. 3, 4, 4. תקשיבו, אני מסתכלת עלינו מלמעלה. תלי. אין לי כוח לחדר כושר, עזוב אותי, אני צריך לאכול ארוחת בוקר בים, מה עכשיו חדר כושר? יש לי כוח לזה, עזוב אותי, נו. שימי על 5.6. כמה זמן צריך לעשות את זה? תעלי ל-8. מה 8? תעלי ל-8. מה, אני נראית לך ג'יימס בונד? תעזבי אותי רגע בשקט, לא? אני אשאר על 5 ו-7. מה את עושה? אלו, אלו. אמא, אמא. אני אכנסת לחדר כושר, אני באתי לעבוד. רגע. רגע. מה את עושה? בלי ויכוחים. נכנסנו לאימון, שקט. כאילו, אם אני צריכה להאמין אנשים, אני לא אתן להם הרבה זמן לנוח. באמת? עוד מעט אני מצטלמת לבגדי ים שלי, אז אני חייבת להוריד קצת קלוריות. לא שאני צריכה, אבל בסדר. 1, 2. זה קל לך מדי, תעצרי. לא, זה נראה לך. זה לא נראה לי. זה קשה. טוב, אנחנו עושים 20. מה? עושים 20. מי עושה 20? עכשיו. עזבי, אני שם, אני אסתכל. רק סעדי, תעמדי. כל פעם. עדל. כי מאמנת קצת משוגעת. עוד אחד? 10, יופי. בוא לך לעשות מסאז'. יש לך עוד 10. מה? היא לא נורמלית. היא לא נורמלית, האישה. איזה תמונה? חיים. ראית שאבישג הגיבה לך? מה? ראית שאבישג הגיבה לך בתמונה? איפה באינסטגרם? בסדר. אני פשוט חושבת שמה שהיא עשתה זה לא היה מכובד. לא היה בכבוד אליי. ויינט זה מקום שהוא עסק. והם אומרים לכם לכתוב על משהו עכשיו שהולך, כי זה יעזור לנו למכור מודעות? לא, כי לכל אחת יש פה אופי. אנחנו... לכל אחת יש אופי, אני מתחיל לשים לב איזה אופי יש לך. וזה לא הולך למקום של מחמאה, בואו נתקדם. מי הוא בכלל? יש לי משהו שיושב לי על הלב, אז אתה תקשיב לי. אל תרימי עליי את הקול שלך בחיים שלך, דנה. אני פה באתי לעבוד, אני לא חבר שלך ואנחנו לא בזוגיות.